أنا حد אז הוא מתרגם את זה בעברית, למשל אני קוראת. נכון, אבל זהו. תראי, הוא בשיר השבדי? כן. אבל יש מילים שאני לא מבינה אותן. אני מבינה את הרוב, אבל יש מילים. אבל פה הוא מתרגם את זה בעברית, זה כל כך מובן. קוראים לי שבדי, לא? זה טוב. רק מה, למה הוא יותר גדול? בגלל אני גרת בפורים. אני גרת בפורים. סליחה. בבקשה. הקסטות הוא תכף ייכנס והוא ימחק. אני חושבת שזה 10 שניות. זה טוב למי שיש וידאו. יש לי וידאו, מי שקנתה לי לא וידאו ולא טלוויזיה. מי שקנתה לי זהו. אוקיי. אם כן, רבותיי, להקשיב, הוא יראה את כולם, הוא יצא את כולם על דאגה. ואחר כך הוא יסיים איתנו, ילך לקבוצה השנייה. רבותיי, הוא נתן את התמונה הזאת, צייר את התמונה הזאת, את האמא התימני, אתם שמים לב, הוא הקדיש לה ממש מה שנקרא במרכז התמונה, והקדיש לה אפילו שטח מאוד גדול. אנחנו יודעים שהאמא בכלל, האמא היהודייה, עליה בנוי כל עם ישראל. אם חס וחלילה ושלום, אני יודע מה, אז עם ישראל לא זרע קדושים מה שנקרא. תבינו את הבעיה. ואומרים שמי הוא יהודי? רק בן או בת לאמא יהודייה, אחרת הוא לא יהודי, זה לא מספיק. והאמא התימניה, נכון, הוא עשה אותה קצת אחרת, לא נורא. העיקר הכוונה שבדבר. אנחנו יודעים שהאמא התימניה כבר, כלומר, עבדה מאוד קשה. כבר בשעה, אני יודע מה, 2 לפנות בוקר, 3 לפנות בוקר, רצה אל המעיין להביא מים, ואחר כך חזרה לדחור, ואחר כך זה במטבח שלה בלי סוף, ואחר כך עוד הייתה גם מפרנסת, רוקמת או קדרית או כל דבר אחר, ועוד, כשהייתה מתחתנת אולי קטנה, אולי קצת גדולה, לא משנה, אבל מתחתנת למשפחה ענפה, למשפחה בת 40, 50, 70 נפשות, שגרים כולם במבנה אחד, בבית אחד גדול, כל אחד את הדירה שלו, והיא הייתה צריכה למצוא חן בין כולם, כי בשבת כולם נפגשים, בחגים כולם נפגשים, ואם היא ידעה ככה לשרוד, ושכולם מעריכו אותה, הדוד והסבא, סימן שמגיע לו. על הבעל הוא ילביש את בעיית הגלות. מה הגלות עושה לבן אדם שנמצא בגלות? הוא יכול להיות מאושר באופן חיצוני, הכל בסדר, אבל הכל, איך אומרים, עדיין עצוב בתוך העיניים שלו. מי שלא דורך באדמתו יודע בדיוק מה חס וחלילה עלויות לו. וכאן הוא מתעד את סבא. הבנתם, הספר, לבוא לארץ בלי ספר, וכן בלי מורשת הצלה, זה לא שווה כלום. אותו סבא, אתם רואים אותו סבא, הוא לא משאיר את זה אצלו, אלא הנה, הוא מושך את זה לתינוקות האחרים. ופה זה כבר הבן שלו. זאת אומרת, זה הסבא, זה הבן, והצעיר עצמו הוא כבר דור שלישי. פה הבן, כבר דור האמצעי, אתם רואים שהוא כבר בלבוש ארצי ישראלי, קצת. נשאלת השאלה, למה עשה את כל הדמויות? אחרי שנקבר כל הסיפור, זהו, איך לשבת. מה יש לעשות לשבת? לשיר, לפתוח ספרי הלכה, לקרוא, נרגילה, שהיא פחות מסוכנת, וללעוס גת. יצא אמנם כמו יחים, כלומר גת, לקחו את זה למכון גם לבייצמן וגם ללונדון, לא הסתכלו ללונדון, והחזירו פשוט תשובה ברורה שהגת אחד משמחי המרפא המקומות ביותר. אם מאכיל בהם והכל, אחד משמחי המרפא ביותר. הבעיה שלו שמי שמגיע אליו לא יכול לעזור. ואז בוא אני אגיד לך, זה כמו אדם שהוא לא יכול לשאול ולראות כותות שמערים. הוא מתמכר לזה בשום פנים. הוא ירץ עד סוף הרחוב רק לסמארים. או כמו אותה פקידה שמתחיל ככה, הוא ילך לו את המסטיק. זהו, זה התמכרות. אבל זה התמכרות חיובית. כלומר, הוא מתמכר, אבל הוא, איך אומרים, הוא רגוע, הוא שקט, הוא קם למחרת חזק, בריא והכל. זהו זה. אני רק רוצה להראות לכם. תחזיקי רק שנייה. נפתח פה את החשמל. רבותיי, אני רק רוצה לומר לכם. מה קרה לכם? לא נורא, כל אחד בפי כוחו. כל אחד בפי כוחו. רוצה להראות לכם רבותיי, איך יהודי תימן כתבו סידורים, ואיך הם קישטו, ובאיזה יופי ובאיזה צורה. זה משהו. אתם מכירים את הנושא, תדעו לכם מכם, כמובן כריכת עור, היו כאלה שעושים גם איזשהו מפתח לנושא הזה. אני רוצה צלם אני רוצה אותו בחוץ. עליהם. אז שימו לב ליופי שיש בדבר. אראה לכם עוד כתב יד, פשוט כתבי יד של יהודי תימן,
מפותחים יותר מאשר כל עמדת ישראל אחרת. משפחת חבשוש. משפחת חבשוש, משפחה עשירה בתימן, יכלה לקרוא לאדם שיודע לכתוב... היה להם גם ככה? לא, זה עשו פה. וזה צילום של ספר שנמצא אצלם כבר 450 שנה. אז שימו לב איזה כתיבה יפהפייה. יש פה כתיבה שמתאימה בערך לפני 1300 שנה. כלומר, הכתיבה של הרמב"ם וכל אלה שהיו קודמים. ומה זה פה? מה זה פה? יפה. זה באורי. תסתכלי, כמה שהוא ישן, יש אוקיי, תעברו פה בכתבי היד, רבותיי. מאיפה קיבלתם את כל הכתבים? עכשיו, זה יהודי אחד שנקרא גרמי, הנה זה עכשיו. היה חברה טובה ואני לא רוצה לשמוע. יש לו שם שקל. אסתר, בואי תראי. אסתר, בואי איזה תמונה יפה. עכשיו תגיד, היום יראו אותנו בטלוויזיה או לא? לא, חוץ לארץ, מה אני רוצה שאני לא... זה משהו מכובד, אתה פשוט הולך עם השנים, פעם תבקר, תראה את עצמך, איך היית פעם, אם לא אתה, אז ילדיך, נכדיך, תמיד זה יפה. אני מדבר על תיעוד מסוג אחר שיכול לעזור לחוקר וסטודנט. אנחנו רק בשבוע שעבר, עובדיה בן שלום הלך לזאתי שהיה לה הולדת 100 לחייה, הולדת 100 לחייה, תימניה, באחד המושבים. אורה. לא יודע, לא זוכר כבר באיזה מושב. כן, בעמינדב, נכון. והיא פורסמה אפילו בידיעות אחרונות. ברדיו גם עם 120 נכדיה וילדיה ובלי עין הרע. מה שחשוב פה זה עובד על חייה בתימן, על הכל, וזו היסטוריה, זה יהיה פה בקלטת. לפני איזה חצי שנה בא אלינו יהודי, חמוס קוראים לו, בא אלינו יהודי מכמו רחובות משהו כזה, הביאה אותו הבת שלו לפה, יהודי בן 95, בית יפה, מה הוא לא סיפר על אשתו הראשונה ואשתו השנייה וכל זה נמצא פה. אז אתם תראו פה כל מיני רעיונות וכל מיני חגיגות וחינות וחתונות ודברים מאוד מאוד מעניינים שיכולים לעזור את זה. בדיוק באותו, רבותיי, באותו עניין, גם תמונות בשביל הקונגרס השני שהיה בארצות הברית, יש לנו כאן תמונות הקונגרס, כל הזמן יוצאים. כן, משתתף על הבמות המיוחדות שהיו, מדיבר שם משנת כרמלה אבדר. עכשיו זה מה שאתה חושב. יש הרבה תימנים שתורמים דברים, יש להם דברים במקום שילכו לאיבוד, הם מביאים לפה כל מיני כלים, כל מיני דברים, אנחנו מקבלים. רבותיי, עם הקבוצה אני סיימתי, לכו לשרה שלכם. עכשיו תגיד לי, מה כל הסיפור של משה נחום בתוך כל הסיפור הזה? אז זה בהמשך. טוב, לא עכשיו, זה כל התימנים בהם לאט לאט. את יכולה לשאול את עובדיה שהוא יהיה אצלנו, בסדר? חבר'ה, לכו לשרה ואני לוקח את הקבוצה שלי. כן, איבו. בואו נתחיל מפה, בואו כולכם אליי בבקשה. בואו, נתחיל מפה, יש את חלמה שנקרא כל דבר. נעשה את זה מהר, כי אנחנו בפינת הקודש של יהודי תימן. ביהודי תימן יש להם דברים מיוחדים מה שאין לעדות ישראל. נתחיל דבר ראשון מהשופר. אתם רואים את השופר? זה שופר של יהודי תימן. תקשיבו, שופר של יהודי תימן. כאשר עדות ישראל אחרות משתמשים בשופרות האלה. עכשיו, זה של צאן ובקר, זה של איילים, צבעים וכן הכל הדברים האלה. עכשיו, למה יהודי תימן התעקשו דווקא בשופר הזה? כמעט שאין בית כנסת של יהודי תימן בתימן שאין את הדבר הזה. למה? כתוב בתפילה, תקע בשופר גדול לחירותנו. אז יהודי תימן גדול, הם מחפשים תמיד הזה. כמה שיעלה, תקע בשופר גדול. דבר שני, יש בזה מה שנקרא הידור מצווה. שהמצווה יותר יפה וכן הלאה, חוץ מזה הוא מסוגל לעשות את העבודה שלו יותר מאשר עורר את הלב וכן הלאה. זה עניין אחד. היום יש גם מה שנקרא האתרוג התימני, אתם מכירים אותו, אתרוג כזה גדול. גם כן, פשוט יהודי תימן יש להם דברים מיוחדים מה שלאחרים אין, אני אומר לכם. וזה שום מהידור מצווה. הקידוש, יהודי תימן, מי שעדיין מחזיק בזה, אז הוא לא מוותר, בצורה כזאת, הוא לופת, ב5 אצבעות, בצורה כזאת, בצלחת יכולה להיות מלמטה. זו ההלכה וכך צריך להיות. למה? אתה מבקש שפע, ברכה מהקדוש ברוך הוא, תבקש בכל 5 אצבעות. למה לבקש ככה? וזה גם אתה מאחד שם שמיים. נכון, בדיוק, בצורה כזאת.
בדיוק בצורה כזאת. או אם אתה רוצה כבר אפילו אבל בדרך כלל נהגו בצורה כזאת. למה? כי יש מקרים שאדם לא יודע את כל נוסח הקידוש, בעיקר בפסח או בראש השנה, ביד אחד הוא מחזיק את הספר, ביד השני הוא ככה. והנה תראו שם יהודים מראש העין, תסתכלו, הנה, בתמונה שם, תסתכלו. יהודים מראש העין, שלחנו ציירת שלנו, שתלך לחפש יהודי יפה מכובד, ותראו איזה תמונה יפה עשתה מהדבר הזה. אחר כך הדבר הבא, ספרי תימן נכתבים על אור מיוחד, שאנחנו קוראים לו גביל, אור מיוחד. וזה אור של פרות, של בקר, של בקר, יפה. ואילו האור הלבן הזה, זה של צאן. יש לנו מגולה של עור. כן. עכשיו, תפתחי שם בידיד, בבקשה. כן, זה הכל. מי שרוצה להיכנס, שייכנס. עכשיו, שלום, עובדיה, שלום. כן, בבקשה. אם כן, הנה. זה ספרים, כלומר, הספרים של יהודי תימן נכתבו כמעט רק על דברים כאלה, על גביל מה שנקרא. אתם לא תראו את זה בעדות ישראל אחרות. עכשיו, העיבוד שלו הוא עיבוד מאוד מאוד יפה. הוא גמיש יותר, הוא גמיש, כן, עיבוד קשה. הוא גמיש יותר, והוא גם סופג דיו. הוא סופג את הדיו, והיא לא מתקלפת במהירות. ברור? אז שוב זה מיוחד ליהודי תימן. הדבר השני, פנת המורי. אתם שלחתם את הילדים שלכם בגיל 4 כבר למורי, והם למדו שם 3 שפות בלי שאנחנו נרגיש אפילו. למדו את לשון הקודש, בראשית אלוהים, למדו ארמית ולמדו ערבית אחר כך, של תפסיר של רבנו סעדיה גאון, מה שנקרא. התג של יהודי תימן המקורי כתוב בצורה כזאת, פסוק בעברית, לשון הקודש, פסוק בארמית, פסוק בערבית, כך למדנו בתימן. עכשיו היו נשלחים למורי, יושבים ברצפה, ספר אחד ל5-6. למה ספר אחד ל5-6? פשוט יהודי תימן כתבו את הספרים ביד. או שהם כתבו לעצמם, או שהזמינו אצל מישהו אחר. למרות שכבר הדפיסו ספרים באיטליה, אבל יהודי תימן הקפידו ממש. היום אם רוצים לחקור, יש לו שניים, תפרמוד, לפעמים לפי כתבי ימים מעברים, בוא תרביס להם. הוא עושה הוא לוקח חכים. אלה היו... לא להכין אז ילדים קטנים אולי. לא, אלה ממייסדי החוג, קדם האגודה לטיפוח חברה ותרבות, שהיו עוד סדרנים ומוכרים כרטיסים בשער מנשה ובית אברהם, בכל מיני מקומות, בזיכרון ובאשקלון, בכל מקום. אלא באמת, הזדקנו קצת, אבל אנחנו עדיין. אתה היית הכי נחמד, הוא היה פרפר. עבד עם יורם אחי. יורם עשה אותי אז כאן. כן, יורם היה מלחק, אני שומע אותו פעמים לאכול אותו. בסדר, אני הייתי אצלו במשרד כמה שבועות לפני שהוא עזב את ניו יורק. עליתי לו במשרד, דיברנו. הוא נשאר חמוד, בסדר גמור, לא מאבד. לא מאבד את הראש. אנחנו נהנים מהסיפורים שלו עכשיו שהוא רוצה בכוח להתחתן ועושה רעיונות וזה. הוא אומר שעושה רעיונות, הרי אני גם דבר. אמרתי, תן את הרעיונות שאתה גומר, תן את הרעיונות. לא, הוא עושה את זה. הוא החליט שהוא מתחתן. הוא עובד חזק על זה. החבר'ה בחופשת מולדת ובאו לעשות סיור במולדתם. בסדר גמור. בוא תראה את זה. ליצור עבודה מבחינתה. שלא נדבר שהייתה מתחתנת למשפחה גדולה, והייתה צריכה להכיר את הטוב, את הסבא, ואת הדודים, ואת הדודות. לשרת כולם. כן, ולשרת כולם, ואם הייתה בסדר, אז יש לה פשוט כבוד אצל כולם. על הבעל, אתם רואים, הוא הלביש, הצייר, את כל הבעיות של הגלות. מה הגלות עושה לבן אדם? היא עושה אותו עצוב, בפנים, אבל אי אפשר אותה עצבן מלא, מראים את זה על הם, אתם רואים בכל מיני, כואב להם באיזשהו מקום. אנחנו נסתפק בזה, סליחה, ואנחנו נלך הלאה. זה הדיוואן, הסלון של יהודי תימן. למה אנחנו עושים את הדגם הזה? כדי להסביר על הדבר היפה שאצל יהודי תימן. הדיוואן, סלון פתוח לכולם, באים כל המשפחה, באים שכנים וכן יושבים בצורה מכובדת, נשים לבד, רבותיי, נשים לבד, גברים לבד, בצורה מכובדת. מה ישבו ועשו? סליחה, שרו את שירי הקודש בפח. למה לא בגיטרה? זה כי יהודי תימן פשוט מקיימים את השבועה של האבות. אין כלי נגינה. אין, בתמונות לא היה. אז כותבים, איך היו מקשטים, כמה יפה וכמה נחמד. כשבאים מעדות ישראל אחרות וקוראים
הם יודעים שיהודי תימן הייתה להם, איך אומרים, הסדר הכי יפה של התפילה והכל, של התפילה. זה דוגמה של סידור. דוגמה של ספר שירים, הדיוואן בתימן, ככה היה כתוב, בצורה הזאת ובאתיופיה. כן, נכון, יש לנו כזה. היום, בצורה מאוד יפה. מסודרת. כתוב פה בשלוש שפות, אותן 3 שפות שהילד למד אצל המורה, עברית, ארמית, וערבית, מעשרים אותם בכלל. הוא צודק, יש. טוב, בואו חבר'ה, ראיתם? יאללה, מזל. ספרייה, שושנה. ספרייה, יש הרבה ספריות. מנחם לדני, אתם רואים אותו, הוא המנהל שלנו, של המכון, שאנחנו מתעדים, מצלמים וגם מסריטים. אנחנו אומרים ככה, פעולה שעשית ואתה לא הנצחת אותה, כל מיני פעולות מאוד חשובות, הלכה פשוט לאיבוד. אז אתם רואים שאנחנו מזמינים אותו, מצלם וכאלה. עכשיו, מי יודע מה, מחר מחרתיים תרצי לבוא עוד פעם לפה, יש לי סרט, אתם יכולים גם לקרוא את הסרט הזה דרך אגב. אחר כך, אולי הבנים, אולי נכדים יבואו לפה, תשמע, אני זוכר שאמא ביקרה וכן, כמה יפה להוציא לילדים האלה ולראות. עכשיו אנחנו מדברים על עוד דברים אחרים, אנחנו מתעדים לא רק קבוצות כאלה קטנות, אלא מתעדים דברים מאוד מאוד חשובים. אנחנו הולכים לכל מיני זקנים, זקנות, שיש להם מה לספר על תימן ומה קרה איתם, וההיסטוריה והעלייה שלהם, ויושבים איתם ושואלים איתם שאלות והם עונים, וזה כמו שהאדם הולך לקרוא בספר, כי אתה מקבל את זה ממקור ראשון. אחר כך, איפה שיש חינה יפה וחתונה יפה וחגים יפים וכל מיני דברים, אנחנו הולכים לשם ומצלמים, משאירים את זה, ואתם רואים, כל זה סרטי וידאו, כולם, סרטי טלוויזיה, כל אלה, וכל אלה על אלבומים, כן? אמרתי לכם, אנחנו מביאים הרבה עולים חדשים, למשל זה אלבום של יהודי אתיופיה, כן? אנחנו הזמנו אותם בחנוכה, ולימדנו אותם, וכן לה, הזמנו אותם בפורים, הנה, הם מקבלים מגילת אסתר, הזמנו אותם בחג העצמאות, פה, בפסח, לקרב אותם. הם רוקדות, הם כבר הופיעו בטלוויזיה. כן, הם הופיעו ביער חדרה. יער חדרה, האגודה עושה כל שנה ביער חדרה 40,000 אנשים, והם הופיעו על במה. אז כמה זה נותן להם פשוט? והחדים, זה חשוב מאוד. טוב, רבותיי, זהו. ايوه حبايب الثاني זהו. סגנת לבד, בסדר? כן? מאיפה אתם לא אומרים מאיפה אתם? מושב ישעי כולם? וכולם. היום רק ממושב ישעי כולם. מתרום גם? אחד מחשב. אחד מטר ואחד מחשב. ואחד השור. ככה לשמש. נכון. תסתכלי טוב, במילואים. בסדר גמור. שמש. שמש לא מפריעה שום דבר. אז אני חייכתי קודם. יפה מאוד. זהו, גמרת? כן, זה הסרטה, זה לא תמונה. يلا